כן, בסימן תפריש עין ג' הטור מזכיר ככה קצת כי בדרך אגב את הדין שאם קבתה קודם שעבר זמנה אין צריך לחזור להדליקה. לכן הוא אומר שגם שמנים שפסולים לשבת כשרים להדליק כי קבתה אין זקוק לה. למעשה קבתה אין זקוק לה זה נידון בסימן תפריש עין ה' ולא בעין ג' שם כותב הטור ילך את ההדלקה עושה מצווה ולא הנחה שאם הייתה מונחת וכולי וזה גורם אם הדלקה עושה מצווה ממילא קבתה אין זקוק לה. כלומר זה פועל יוצא של אותה, אבל וזה נדון בסימן תפריש עין ה'. אבל פה מזכיר הטור אם קבתה קודם שעבר זמנה אם לא צריך לחזור להדליקה. מביא פה בית יוסף בעריכות וכתב כתב בתרומת הדשן שאפילו קבתה בערב שבת קודם קבלת שבת שעדיין היינו מבעוד יום אין זקוק לה. כלומר תכף נראה את זה בשכן הוא גם אם קבתה בערב שבת קודם קבלת שבת כלומר למעשה הדליק בערב שבת וקבתה לפני שנכנסה שבת אז כאילו לא הדליק בכלל בשבת. לא נר שבת זה נר שבת אבל נר חנוכה הוא הדליק כבר קבתה הדלקה וסמיצה. וכתב הרן נשאל הרשב"א אם לאחר שהדליק בא לתקנה וקיבע אותה בשוגג הוא ראה שהפתילה לא נמלוא כל כך מסודרת רצה לתקן את הפתילה וזה קבע האם חייב לחזור ולהדליקה ואם מברך פעם שנית. והשיב הרשב"א מסתברא שאינו חיוב להדליק דאבה לקבתה שאין זקוק לה והדלקה עושה מצווה. שוב שני הדברים כרוכים יחד הדלקה עושה מצווה ממילא קבתה אין זקוק לה הוא כבר הדליקה ואם בא להדליקה אינו מברך עליה המצוות ההדלקה העבדה. זאת אומרת אפילו אם קבע הנר ואפילו אם הוא קיבע אותו בידיים למעשה לא חייב לחזור להדליק ואם רוצה לחזור להדליק אז ידליק בלי ברכה. השכן ערוך בסימן תפריש עין ג' מזכיר את הדברים בסעיף ב' הדלקה עושה מצווה. לפיכך אם קבתה קודם שעבר זמנה אין לו זקוק לה ואפילו קבתה בערב שבת כמו שאומר תרומת הדשן קודם קבלת שבת שעדיין הוא מבעוד יום אם כן זה הנר בכלל לא דלק בשבת אין לו זקוק לה. וכן אם לאחר שהדליקה בעלי דלקה וקיבה בשבת אין לו זקוק לה. אומר הרמה על זה הגע ואם רוצה להחמיר על עצמו לא יברך על הכל בשם הרשב"א. המשנה ברורה מזכיר כאן קצת יותר מפרט את הפירוש. כלומר מה זה קבתה אין זקוק לה ברגע שהדליק תכף קיים המצווה לפיכך אם קבתה אין זקוק לה. אבל אם הדליקה במקום שהרוח מצויה וקבתה זקוק לה לחזור להדליקה במקום שאין הרוח מצוי וזה אבי כאילו לא נתן בשמן כשיעור. כלומר יש כאילו סתירה אם הדלקה עושה מצווה אז אני שם שמן בשביל 5 דקות והדלקה עושה מצווה וזה דלק ובסדר הדלקה עושה מצווה מה? למה אני צריך לתת לשמן כשיעור של חצי שעה? אומר המשלבורה זה לא שייך אתה לא נתת לה את האופציה בכלל לדלוק חצי שעה צריך לתת את האופציה לדלוק חצי שעה ואם קבתה אין זקוק לה. אז אם הוא ידליק אותה במקום הרוח וקבתה צריך לחזור להדליקה מפני שכאילו נתן בשמן ומכל מקום אפילו במקרה כזה לא יברך עליה. מדוע לא יברך? דשמה לא הביא ברור שיחבא כמו שמנים פסולים דמדליק בהם. כלומר משנה ברורה מחלק הוא פשוט אם רואה שהאור אין אחד בפתילה הוא בוודאי יחבא במהרה שאינו יוצא בהדלקה זו וצריך מדינה לחזור ולהדליק מדינה לחזור ולהדליקה לאחר הקביעה. כלומר המשנה ברורה מחלק פה בין קבתה אין זקוק לה אם הוא ידליק במקום שברור שהיא תכבה או ידליק במקום שלא ברור שהיא תכבה. אם לא ברור שזה יכבה כמו שמנים ופתילות שפסולים לשבת קשורים לנר חנוכה מדוע? כי לא ברור שהם יכבו. אבל אם ידליקה במקום הרוח יש שאלה אם כן אותם שמדליקים באקווריום ומדליקים לפעמים ויש רוח חזקה מדליקים בחוץ ויש רוח חזקה ולמעשה ברגע שאנחנו מדליקים אם נשאיר את האקווריום חצי דקה פתוח הרוח תכבה אותם. אז השאלה האם סגירת האקווריום מהר קודם כל יש פעמים שבאמת הרוח מכבה אז בוודאי צריך לחזור להדליק אלא הוא נמצא באותו זמן לא צריך לחזור לא צריך לברך כי הוא ממש איזה אבל צריך להזדרז ולסגור את האקווריום. השאלה היא האם אין לזה גדר של הדליקה במקום שהרוח תכבה אותה מאחר ויש בידו כבר את האמצעי למנוע את הרוח אז באמת יכול להדליק גם במקום כזה כי אחרת איך אפשר יהיה להדליק בתוך אקווריום במקום שיש רוח כל מקום אקווריום פתוח צריך להדליק, כדי להדליק צריך לפתוח אותו
אז אם לפתוח אותו, תבוא הרוח, אלא זה אומר פוסקים שהסגירה עצמה נחשבת כחלק מהדלקה, וזה אפשר להדליק גם באקווריום. שאלה שהטלתי אתמול לחברים משיעור א', היו אצלי בבית, אז שאלתי אותם, נשאלתי שאלה, זה רב וחוקר כל מיני דברים, שאלה איך אתה אומר, למי שיש לו בן, קצת לא בסדר, והבן הזה בשום פנים לא מרשה לאבא שלו, לא נותן לאבא שלו להדליק נרות חנוכה. ואבא יודע שמיד שידליק, הבן הזה יבוא ויחבא את הנרות. האם יש איזה גדר שאבא ידליק, נתן לזה איזה, אבל או לא, זה רוח מצויה, רוח מצויה זה רוח, אבל הבן, הוא לא מצליח להשתלט עליו, הוא יודע שתוך דקה הבן יחבא את הזה. האם מותר לו להדליק במצב כזה או לא? התחלתי לכתוב לתשובה, אמרתי, זה הלכת, זה שור סיני בחמה, גמרא בסנהדרין שואלת, אם שור בהר סיני היה שור עולה, לכמה דנים, בכמה היו צריך לדון אותו? אומרת הגמרא, שור סיני, מה נפקמינה? זה, אין לי נפקמינה, נפקמינה דרוש וקבל שכר, אומרת הגמרא. אז גם זה, אין לזה נפקמינה, כי באמת מי זה, תזכור אותו בחדר סגור, מישהו, לא יודע מה, תעשה איתו כדי שלא יחבא, ואחרי חצי שעה תשחרר אותו. לא מבקש שיתנו לחמאס לחטוף אותו כדי שהוא לא, זה מספיק לסגור אותו בחדר. אז יש תקנות לדבר הזה, אז יש שאלה היפותטית, אבל שאלה מעניינת, כן. אז מכל מקום להחזיר, כן. אחר כך יש עוד נקודה אחת שכדאי לראות בסימן תפריש עין ד', מותר להדליק מנר לנר, הגמרא דנה, אבל לא נפרט פה את הדינים, רק אומר הטור, אסור להדליק בנר אחר של חול, אפילו להדליק נר אחר של חנוכה. כל שכן שאין להדליק בנר אחר של חול לצורכו. כלומר, בנרות חנוכה יש עזרה מיוחדת שלא להדליק מהנר הזה נר אחר. נפקא מינה גם השולחן ערוך אומר, מדליקים, ודווקא להדליק זה מזה בלא אמצעי. כלומר, לקחת את הנר הדולק ולהדליק ממנו נר אחר. אבל מזה לזה, על ידי נר של חול אסור. נר של חול זה גם השמש, הוא נר של חול. ויש מתירים גם בזה, אלא אם כן הוא חושש, כן. אומר הרמ"א, ונהגו להחמיר בנרות חנוכה, שלא להדליק אפילו מנר לנר. רק נפקא מינה אחת מכל זה. מה נפקא מינה? יש, באופן טבעי, יש הרבה דברים שעושים אותם והם זורמים. למשל, הדליק נר אחד והשמש קבע. אז מה הוא עושה? הכי פשוט, להדליק את השמש מהנר הזה. אבל השמש הוא נר של חול, אז אם אסור להשתמש, אז אסור להדליק את השמש מהנר הזה. אז מה צריך לעשות? אם השמש מדי פעם קווה, אז צריך להדליק שני שמשים. אחד שיהיה דולק נר תמיד, נר תמיד של זה. ואם השמש יכבה, ידליק אותו מהנר השני, או להחזיק גפרורים לידו. כן, בוודאי, אבל לא להדליק מהנר הזה. ויותר מזה, כותבים פה הפוסקים, שהרי המצווה, עיקר מצוותו, אומר פה הרמ"א, אינו אלא נר אחד, והשאר אינו למצווה כל כך. ולכן אין להדליק זה מזה. כלומר, הרמ"א אומר, אם ידליק את הנר השני מהנר הראשון, הנר הראשון הוא בעצם עיקר המצווה, הנר איש וביתו. כן, אז לכן להיזהר לא להדליק בכלל מנר לנר, וברור שזה קל לנו. היום שיש לנו אמצעי הדלקה רבים, עוד גפרורים, בוודאי שאפשר להיזהר מזה. וכמובן לא לשכוח בהסך הדת להדליק את השמש מתוך אחד מהנרות הדולקים.